טוב, זה מגבר שלא נדלק. ימה. תראה להם שהוא לא נדלק, תכניס להם חשמל, תראה להם שהוא... הם רואים, לא... אין כלום. עכשיו בואו, עכשיו את התיקון הזה אנחנו נעשה, כמו שאומרים, בלייב. אני אראה לכם כל הצעדים שהוא עושה. דבר ראשון, אני בודק את הספקת חשמל שלו, למה... בודק את הכניסה, אני מראה לי התנגדות כל שם. טוב. אני לא רואה התנגדות. אין התנגדות? זאת אומרת, יש משהו בספק. זאת אומרת, ישר מנגשים לספק. זה פה, כל הקטע. עכשיו אנחנו בודקים את הפיוזים. פיוזים תקינים. בטח יש פה עוד איזה פיוז. לא, אין עוד פיוז. פיוזים תקינים זה גם לא מהפיוזים. יש כאלה חושבים זה פיוז, מחליפים פיוז. זה לא עובד. לא כל המגברים זה בעיות של פיוזים, יש אלפי תקלות, כל תקלה היא שונה. נכנס לכניסה הראשית. ובוא נראה כמה הכניסה הראשית מראה, אפס. זאת אומרת הוא לא מקבל 220. הוא מקבל 220, אבל הוא לא... נותן, לא מקבל חשמל, משהו בספק, בספק שלו. עכשיו אנחנו מפרקים את הספק, יכול להיות שהבעיה מהספק, אנחנו עדיין לא יודעים, בשביל זה אנחנו צריכים לפרק. הלכנו. אין הוקוס פוקוס, צריך למצוא את התקלה.